הלייט און הינו מוצר חדשני, אשר פותח במיוחד עבור אוכלוסיית כבדי השמיעה והחרשים. עד לאחרונה ניתן היה לקבל התראה באור רק במערכות המחוברות לטלפונים נייחים. מעתה יכולים המשתמשים לקבל התראה גם באור בעת קבלת SMS, שיחות רגילות ושיחות וידאו המתקבלות בטלפון הנייד. כך המכשיר עובד צעד אחר צעד. יש להעביר את הטלפון הנייד למצב רטט ולהניחו על תושבת הלייט און. המכשיר מוכן כעת לשימוש. עם קבלת הודעת SMS או שיחה, יזהה זאת מכשיר הלייט און ויתריע על כך בהבהוב אורות. ההבהוב יימשך עד להפסקתו, וזאת על ידי לחיצה על כפתור הכיבוי הנמצא בחזית. מעתה לא מחמיצים יותר הודעות SMS או שיחות נכנסות. בנוסף, ניתן לשלב את מכשיר הלייט און עם מערכות התראה חיצוניות. כך לדוגמה, ניתן לקבל התראה באמצעות אור בעת קבלת SMS או שיחה גם בחדרים אחרים, וזאת על ידי חיבור הלייט און למערכות המותאמות לכך. אפשרות נוספת לשימוש בלייט און היא כשעון מעורר. יש לכוון את השעה הרצויה בטלפון הנייד ולחבר את הלייט און לחרית הרטט. ברגע שהטלפון הנייד רוטט בשעה היעודה, יפעיל הלייט און את כרית הרטט להשכמה. בזכות שילוב של טכנולוגיה חכמה ושימוש קל ונוח, זכה הלייט און לשבחים רבים מצד המשתמשים, וכן לכתבות אוהדות בעיתונות ובתערוכות בארץ ובעולם. אנו בטוחים כי תיהנו מהמוצר.